בבקשה, תודה. כן, רבותיי, מסימני הדור האחרון. מאחר ויש בלבול גדול בדברים נראים תמוהים ביחס לדורות אחרים, אז אנחנו נעדכן מן הכתובים ומגדולי ישראל בדורות האחרונים ולפני האחרונים. מה הם ידעו ומה אמרו שיקרה באחרית הימים בדור הזה ושלא נתפלא על השינויים שהרי הגמרא אמרה עליונים למטה ותחתונים למעלה אז הרב הקדוש מרוז'ין זכר צדיק ברכה זכותו תגן עלינו אמן אומר תדעו כמו שירד האש מן השמיים לאליהו בהר הכרמל ולא ירד לנביאי הבעל בעקבותה דמשיחה יהיה ההפך שירד אש מן השמיים לנביאי הבעל ויהיו הניסיונות גדולים ועצומים קשים ומרים ואני עומד ומזהיר לכם על זה למען תדעו להיות זהירים בדבר כי אין זה מקובל מהרב הקדוש מרופשיץ זכותו יגן עלינו ועוד צדיקים וקדושים שיגידו מראש גודל הניסיונות שיעמדו לנגדנו והזהירו על זה. אז דבר ברור שהצדיקים תמיד צודקים ותמיד מנצחים. אליהו אפילו שהיה נרדף על ידי כל הדור ובראשם אחאב ואשתו היא זבל. אז בכל אופן, כשהגיע הרגע העימות וההוכחה, אז כמובן שהקדוש ברוך הוא עמד בצידו של אליהו והוכיח לכולם שהאש ירדה מן השמיים לכבודו של אליהו ולאמת תורתו. אבל בעקבותה דהמשיחה יהיה ההפך. יהיה ניסיון גדול מאוד שירד האש הפוך לנביאה הבאה, לשקרנים, לכזבנים, לחנפנים, לכל אלה שנדבר עליהם עוד מעט. והניסיונות יהיו גדולים ועצומים, קשים ומרים. ולכן הזהירונו חכמים, זכרונם לברכה. עוד אחד מן הדברים שאפשר יהיה לזהות את נביאי הבעל והערב רב אז עוד דיבר הרב הקדוש מרוז'ין תדעו שקודם ביאת המשיח כמו שיהיו גדולים וצדיקים שיבררו דרך האמת מהתורה הקדושה לא מילדים בני חמש עשרה, לא מסיפורים של סעדה וסעדה ומוסטפא וכל אלה שאוסף אותם פנחס רובין. קודם ביאת המשיח היו גדולים וצדיקים שיבררו דרך האמת מהתורה הקדושה. דרך אגב אפילו עמרמי שהוא נקרא ריבו הגדול של עין בן עין ערן בן חזרה אומר שאנחנו לא שומעים לילדים אלא לתורה הקדושה, גם הוא יוצא חוצץ נגד הילד בן חמש עשרה. ההפך מתלמידו, עין בן עין. אז תדעו שקודם ביאת המשיח, כמו שיהיו גדולים וצדיקים שיבררו דרך האמת מהתורה הקדושה. כן יהיו מנהיגי שקר, שיבררו. גם כן מטורן ואם כתובים ש"ס בבלי וירושלמי ההפך מדרך האמת כדרך הרשעים ותדעו להישמר מאוד מהם זה לא אומר שמביאים ראיות מהכתובים זה דרך האמת כמו מסרחי למשל כשאני אמרתי שהוא מכחיש שואה הוא במקום להגיד שהיו שש מיליון מצא להגיד שיש מיליון נו, אז הוא כדי לגונן על זה, אמר איזו תיאוריה מופרכת, אבל לא נחזור עליה, כי לא, לא באנו להתעסק בטענות שלו, אבל יש לו איזו טענה עליי, שיש רב אחד, מישהו אחד, לא יודע מה הוא אמר שם, איש אחד, שאמר עליו כך וכך. אז הוא אומר שלמעשה אני איש, השטן נכנס בי, והוא מדבר מתוך גרוני, ואני פשוט... פעם הייתי מזכה רבים והיום אני מחטיא הרבים כי השטן התלבש עליי ואז אני מדבר כך וכך. והוא הביא דוגמה מהאליפה שעם זה הוא ממש מוכיח את האמת. הוא אמר כמו שברור שאם היה רופא גדול שהציל הרבה יהודים ויום אחד הוא נהיה רוצח המונים אף אחד לא יזכור לו את מה שהוא היה רופא גדול אצל יהודים. מעכשיו הוא רוצח המונים. ואת זה יזכרו. וכל אחד מבין מה הוא מתכוון להגיד. פעם היה מזכה רבים, היה מומחתיה הרבים. רוצח המונים. הוא לא מספר שהוא היה מהרוצחים הראשונים, שהתאסף שית... לכל הרוצחים של ש"ס, שיצאו נגדי על לא עוול בכפי, בעלילות, בגלל פוליטיקה. ואמר דבר, דברים עליי חמורים ביותר, כשמעולם לא דיברתי עליו, שרה. וכמובן, הוא התחיל ואמר, ואמר דברים פשוטים, איבד את עולמו, אין לו חלק לעולם הבא, הקדיח תבשילו, ישו, הכל, אמר עליי הכל, בלי שום כחל וסרק, בלי לברר, כי יש לו חבר שקוראים לו יגאל כהן, שהוא אמר לו, וכולי וכולי, וסיפורים כאלה וכאלה. זה הוא שכח. אבל היום הוא קורא לי רוצח המונים. אז בוא אני אסביר לך את הדוגמה שלך, איך היא באמת. היה באמת פעם אחת רופא גדול שריפא הרבה חילונים מכל מיני וירוסים. היו וירוסים כאלה של כפירה, חוסר אמונה, תאוות וכו' וכו', והוא ריפא אותם בהמונים, ונקרא רופא מומחה. אבל פתאום הוא רואה שאפילו אלה שריפא אותם, הופכים שוב פעם להיות חולים. ואני פרווה, וכבר לא משגיחים על הרפואה, וכבר לא זה, וצריכים לחבור ניתוחים כבר. מאז הוא התבונן סביביו הרופא, מה המקור לזה? מאז הוא מצא שיש מפיצי מחלות, נשאים שנושאים בהם את הווירוסים של קרירות באמונה, ושמפיצים אותה בשביל כסף, בשביל כבוד. אנשים מגולחי זקן שהולכים ההפך מכל הצדיקים האמיתיים שאומרים שלא צריך לחלות לארץ, שמבזים את רבי נחמן, מבזים כל דבר שזז ורק הם צודקים ונהיה קרידות. אז החליט הרופא במקום להתחיל לטפל בעוד אלפים ועשרות אלפים של חולים כאלה, לטפל בנשאי המגפות ולהזהיר את הציבור מהם לא להתקרב, אז ממילא לא יהיו חולים. זה הסיפור האמיתי, לכן אתם, נושאי המחלות, אתה וערן ופנחס ראובן, מפיץ המחלות הגדול על ידי סיפורי בדים, שמוצא אנשים שהעיקר יביאו קהל ויכניס לו כסף בכניסה. למכור אחר כך את הסיפורים בספרים ודיסקים ועוד כמוכם ואחרים. אז לכן אני פשוט מאוד לא רוצח אתכם ואתם לא המונים. אתם בסך הכל כמה כנופיה של כמה חבר'ה שהתאגדתם יחדיו, אגודת גדולי הדור של הפייסבוק. ולכן אני בסך הכל מתריע בפני הציבור שידעו מי הנשאים בעלי המחלות המסוכנות שמפיצים הרס בכל מקום. לא יצאו עוד מהביצה וכבר הם מאן דה עומר אז לכן צריך להיזכר מכם, זה הכל. אז הרופא נשאר רופא, ורופא מציל חיים ומשתדל להציל את מי שרוצה להנצל מי שרוצה להתדבק בכם, יערב לו. אז תדעו שקודם ביאת המשיח כמו שיהיו גדולים וצדיקים שיבררו דרך האמת מהתורה הקדושה כן יהיו מנהיגי שקר שיבררו גם כן מתורן ואם כתובים ש"ס בבלי וירושלמי, הפך מדרך האמת, כדרך הרשעים, ותדעו להישמר מאוד מהם. אז שאלו אותו, את הרב הקדוש מרוז'ין, אם כן, איך נוכל להכיר אותם? הרי כולם מדברים מהתורה, וכולם אומרים ככה, וכולם אומרים שהאמת אצלהם וכולי, אז איך נדע? והשיב, שהמבחן הזה יהיה בידכם. שבאים על אנשים ירעים וכשרים ימצאו תמיד חובה וירחקו אותם ועל רשעים ימצאו תמיד זכות ויקרבו אותם הרי זה סימן שהוא גם כן מהם והרחק תרחיקו מאיתם זאת אומרת פשוט אם אתם רואים שהם עם הזמרים הפסולים מקרבים אותם, אומרים שהם טובים והם בסדר והם קדשי שם שמיים והם מזכים את הרבים יותר ממי שמזכה את הרבים והם מחזירים בתשובה בשירים יותר מכל זה ואתם צדדים בהם ומביאים אותם להופעות שלכם ולכנסים שלכם עם הרבנים הגדולים והכול ומרחקים את מזכי הרבים, אלה שעושים למען שמו יתברך, זה יהיה לכם לעדות וברור אומר הרב הקדוש מרוז'ין שהם מהם ותתרחקו מהם אלה ערב רב וסטרה אחרה. הבנתם? פשוט עכשיו תסתובבו סביבותיכם, תראו מי מרחיק את הצדיקים ומי מקרב את הרשעים. יהיה לכם ברור. אז זה מסימני הדור האחרון. עכשיו בואו נראה כמה ינצלו באחרית הימים? הרב הקדוש רבי יצחק מבורקי, זכותו יגן עלינו, מביא שקודם ביאת המשיח, יתרבה טומאת האפיקורסות בעולם, עד כי יהיה אחד או שניים בעיר שיהיו יראי השם באמת, והנשארים יהיו אפיקורסים בסתר. אתם שומעים מה הוא אומר? אחד, שניים בעיר יהיו יראי השם באמת. כל השאר עם זקנים, מלא זקנים, הרבה חליפות, הרבה כובעים, הרבה מגמעות, הרבה ספרים, הרבה הפצה, הרבה פנחס ראובן כאלה. עם כל זה, תדעו לכם, השאר יהיו אפיקורסים בסתר. ורואים את היציאות שלהם, ברגע שהם פולטים את היציאות, מתברר שהכל מתחת עורמה. אפיקורסות. כמו ששרקי פלט פתאום את מה שפלט, שארי הקדוש לא היה לו מה לעשות, לא היה לו אנטיביוטיקה, אז הוא פשוט מאוד אמר להם, טוב, בינתיים תקראו פתאום מקטורת. הבנתם? אז יכול להיות זה, ויהיה לו זה, מכון מאיר, ויהיה לו הכל, ואפילו יעלו אותו בקול בעורמה, ובקול חי, ויגידו עליו, יתנו לו צ'אנס לתקן, והוא לא מתקן, מקלקל עוד יותר. מכל מקום, ככה זה הכל. אפיקורס, הוא כבר פסק, הרב עובדיה יוסף, שכל מי שיוצא נגד תלמיד חכם בזמן הבחירות, הוא אפיקורס מגלה פנים בתורה שלו כהלכה ואין לו חלק לעולם הבא. אז כל אלה שיצאו נגדי, הרי הם בגדר האפיקורסים כמו שפסק הרב עובדיה יוסף. מה לעשות, אני לא פסקתי את זה, הוא פסק. עכשיו רבו ישאי, טרם ביד המשיח, לא יהיה די לסמ"ם, מה שנותנים לו דברים קטנים כמו מים אחרונים וכיוצא בזה, אלא 95% מתורה ויהדות יהיה ביד הסמ"ם ואחר כך יבוא משיח. אז מר משרחי, לידיעתך, אתה שייך ל-95% שיוצאים נגדי. ממילא אתה שייך לסמ"ם, ואחר כך יבוא משיח. זה אומר הרב הקדוש רבי שלום אליעזר מרוץ פארד, זכותו יגן עלינו, שטרם ביאת המשיח לא יהיה די לסמ"ך מה שנותנים לו, דברים קטנים כמו מים אחרונים וכיוצא בזה, אלא 95% מתורה ויהדות יהיה ביד הסמ"ך, ואחר כך יבוא משיח. אז כל אלה שמרגישים שהם מיעוט ונרדפים על ידי הרוב שכאילו הוא המבין והדומיננטי, יכולים לרגע, אלה ערב רב, אלה בצד של הסמ"ם, חלקם הם אפיקורסיים בסתר, וזה שאתה מיעוט, זה דווקא מראה שאתה בצד הנכון. כי האמת כידוע היא מעתה, כתוב שהאמת תהיה נעדרת. ומכל מקום צריך להבין שהנרדפים בדרך כלל היו הצדיקים האמיתיים, בדרך כלל. כמה יישארו? כמה ישאר. אז בואו תשמעו. הגמרא בכתובות כ"י"ב, אמר רבי זרע, אמר רבי ירמיה ברבא, דור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים. כי אמרי תקמד שמואל אמר צירוף אחר צירוף, שנאמר ועוד בעשירייה, ושבה והייתה לבער. תעני רבי יוסף, בזוזה ובזוזה ובזוזה. רש"י מסביר, מה שכתוב שדור שבן דוד בא, דור של משיח, קטגוריה בתלמידי החכמים אומר רש"י, הרבה מסתינים ומלמדים חובה יעמדו עליהם. על התלמידי החכמים האמיתיים יעמדו הרבה מסתינים ומלמדים חובה עליהם. שמעתם מה כתוב? שמעת? הרבה. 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 אומרים שאני יוצא נגד גדולי ישראל, הקטנים, כן? יוצא נגד גדולי ישראל, אז אני אחד. ואם אני יוצא נגד גדולי ישראל, לא עליי כתוב בגמרא. כתוב שבדור שבן דוד בא קטגוריה בתלמידי חכמים, אומר רש"י, הרבה מסתינים ומלמדים חובה יעמדו עליהם, זאת אומרת הרבים מהתלמידי החכמים הם יצאו נגד. צירוף אחר צירוף הוא אומר, גזרות על גזרות, ועוד באה עשירייה, ושבה והייתה לבער, אומר שכשתשעה חלקים יהיו אבודים ולא נותר כי עם העשירית, אף היא תשוב והייתה לבער. בזו זה ובזו זה ובזו זה, מלשון ביזה, שוללים אחר שוללים. זאת אומרת, 90 ילכו פייפן, וגם העשירית שישארו, גם כן יהיה שלל אחר שלל, עוד יתמעטו מהם והייתה לבער. אז זה מה שכתוב שיהיה באחרית הימים. אז ממילא אתם מבינים שהרוב שחושבים שהוא הצודק הוא הטועה והטועה בגדול. עוד מביא פה העץ יוסף קטגוריה בתלמידי חכמים הרבה מסתינים ומלמדים חובה יעמדו עליהם אומר רש"י עוד יש לומר ביניהם גופה יהיה קטגוריה, שלא יאהבו איש את אחיו ולא ידונו איש את אחיו לזכות כי אם לחובה ולקטרוג ועל ידי זה ירבה מחלוקת ביניהם ומזה תפוג תורה וחוכמה מהעולם ועל זה יהיה צירוף אחר צירוף למען ינקו מאלו המידות. כמו שהם רבים על הפוליטיקה, מי יהיה הרב של העיר, מי יהיה הרב של השכונה, מי יהיה השר, מי יהיה פה, מי יהיה שם כל הזמן מחלוקות ביניהם על שררה וכו'. והמרשה אומר, צירוף אחר צירוף שנאמר ועוד בעשירייה, אז הוא אומר ככה, לפי שישראל, אם יזכו, נמשלו ככסף נקי, ואם לאו הרי הם כסיגים. כמו שכתובה, צרוף חבור שיגייך, כמפורש באורך מסכת חולין. וכמו שכתוב, צרפתנו כצרוף כסף, וצרפתים כצרוף הכסף. וזה שאמר, אחר שיהיו ישראל בחטאם, נמשלו לסיגים, אם הם יזכו, הם יהיו ככסף נקי, אבל אם הם יחטאו, נמשלו לסיגים, שסיגים צריכים צירוף. אז כתוב עוד בעשירייה, דהיינו שעל ידי הצירוף בגלות לא יישארו, רק המעשר מהם שהוא קודש. כמו שכתוב, כל הנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, שב לצרפם שנית, כמו שכתוב, ושבה והייתה לבער, עד שיהיו ככסף נקי שנצרף שנית. ורב יוסף בא להוסיף ולפרש, הצירוף יהיה על ידי בזוזה ובזוזה ובזוזה. דהיינו, גלות אחר גלות שישללו אותם שלל אחר שלל. אז תשמעו כמה יוותרו בכלל בישראל. היום בנורא, הזהרתי את מי שיושב בגלות שיעלו לארץ, אבל מה לעשות שאחד מגדולי הפייסבוק, מר מסרחי, אמר שלא צריך לעלות לארץ, הוא לוקח אחריות. על כל מה שעתיד להיות, ואחר כך הוא יגיד שלא, המספר לא נכון, זה היה פחות, כי חלק היו בכלל מתבוללים, אז אין בעיה בכלל. ובסדר, מדרש רבה, סדר בשלח, בשמות רבה, שיגיעו בניך עד עפר הארץ, אותה שעה ופרצת ימה וקדמה. הבי מקים מעפר דל. זאת אומרת, רק כשיגיעו ישראל עד לעפר, אז הם יגאלו. בקיצור המצב לא מזהיר, אבל צריך להזהיר. טוב, מה עושים עכשיו? צריך לחפש את צדיק האמת, וצריך לחפש חיפוש אחר חיפוש. ואין הסימן במקום שיש שם הרבה חסידים וגם אם יש תורה ותפילה אין זה סימן רק אם יש שם נקודת האמת לעמיתו כך אומר הרב הקדוש רבי ירחימיאל מפרשיסחא זכותו יגן עלינו אמן העיקר הוא שיחפש בחיפוש אחר חיפוש אחר צדיק האמת כי בתנועה אחת שעושה לאיזה פנים שיש לו יוכל לאבד חס ושלום עולמו. דעו שבעקבותה דמשיחה יהיה הרבה צדיקים ואם תרצו לסע לאיזה צדיק אל תשימו עיניכם אל המקום שיש הרבה צדיקים כי הרב מרימינוב, זכר צדיק ברכה, הרב הקדוש, אמר כשהתאספו לנו מאה אנשים או לכל היותר מאתיים אנשים, אז חצי נשלח מן השמיים וחצי שולח הבעל דבר בתוך הקהל, חציו זה מהבעל דבר מהסמ"ך והסימן איך ייוודע, כשמרגיש הצדיק איזה פנייה דקה מהם, הקהל שעומד לפניו, אז בוודאי יש אצלו מצד השני, הוא יודע שחלק מן הקהל כאן הם לא מהצד האמיתי. ברוך השם שהצלחנו לבער מעלינו את כל אנשי השקר וכולי, ונשארו אנשי המת. וגם על תורה ותפילה לא תשגיחו, רק תשימו לב לחקור אם יש שם נקודת האמת לאמיתו. כי על ידי פנייה אחת יוכל חס ושלום לאבד כל מה שיגע כל ימי חייו. וכל מי שיראת השם נוגעת בליבו יבין הדברים לאשורן. ואם תחפשנה חמטמונים מונים, אז תביא נראית השם ודעת קדושים תמצא. ועוד הוא אומר, הבא לטהר באמת, מאירין עיניו מן השמיים למצוא צדיק אמת. אבל זה רק מי שבא לטהר באמת, שלא מוכן להתפשר על כלום. ואם הוא רואה משהו שהוא לא הולך לפי התורה והמצוות, אז הוא פורש מיד. אבל בלאו ואחרי יוכל לרמות עצמו כל ימי חייו, אם הוא לא מחפש את האמת באמת. אך אם הצדיק איננו אמיתי, מעירין לאיש שמבקש את האמת באמת את עיניו, לומר לו לך מכאן כי אין לך בכאן מה לעשות. אבל זה בתנאי שאין לו שום פנייה. אבל אם לא, יוכל לחיות כל ימיו. כחסיד שוטה ומאומה לא יהיה בידו, וצריך על זה משכיל ונבון. והכל הולך אחר כוונת הלב באמת, אם הוא מחפש באמת באמת. אז הנה יש לנו דרך איך למצוא צדיקי אמת. עכשיו, ממי צריך להתרחק? מידת החסידות הוא גדר גדול לרחק את האדם מן העבירה, אבל אם הוא מתנגד לשולחן ערוך חלילה, אז חלילה להטות מדבריהם אפילו כוחות הסערה. לא זזים מהשולחן ערוך כחוט הסערה. אז כתוב, הנה בוודאי, זה בעל הקדושת יום טוב מביא. והנה בוודאי אמת שאין לך מידה טובה ממידת החסידות ומינה לא תזוע באשרי למי שזוכה לכך להתנהג עצמו בחסידות ופרישות כל ימיו לעשות לעצמו מעגלי צדק ונתיבות יושר בדרכי השם לפנים משורת הדין. אמנם כל זה דווקא עם מידת החסידות שמתנהג בו אינו מתנגד כלל לתורתנו הקדושה ולדברי החכמים וחידותם, זיכרונם לברכה, מה שהם כן. אם נוגע ומתנגד לתורה הקדושה, או לאשר גבלו הראשונים כמלאכים ברוח קודשם, דהיינו בעלי שולחן ערוך ושאר פוסקים גאוני ארץ, מוסדי דור, דור ודור ודורשיו, אשר כל רז לא אניס להם, ודבריהם דברי דבריה אלוהים חיים, בוודאי שאסור חס ושלום להטות מדבריהם, אפילו כחוט השערה, וחלילה לייחס זאת למידות החסידות, כי אין זה אלא מעשה יצר הרע, רחמנא לצלן. גם אם תהיה אצל צדיק, ותראה שהוא זז מן השולחן ערוך, אז אל תתלה את זה שהוא חסיד, הוא יודע מה הוא עושה, אני סומך עליו, לא, לא. אם אתה רואה שהוא זז מהשולחן ערוך ולא עושה מה שכתוב בדיוק, חביבי, אתה עוזב את המקום ומתרחק. וחסיד המתחסד עם קונו, זה שעושה לעצמו שביל לפנים משורת הדין, כדי שלא יהיה קרוב לבוא חס ושלום לידי איסור או חילול מצווה שבתורו דברי החכמים זיכרונם לברכה. זה החסיד המתחסד עם קונו לא ספקות אפילו של נבלות רפות, לא זמרים פסולים, לא שום דבר רע ולא רבנים מחריטים. אז זה דברי הקדוש בעל קדושת יום טוב. אבל יש כאלה ליצנים ואומרים אני סומך הרב אמר הרבנים יש להם רוח הקודש הם לא טועים וזהו נגמר הסיפור בזה הם תולים ונתלים וייתלו אז הרב הקדוש רבי שלום מסטרופקוב זכותו יגן עלינו אומר מי שאומר שאי אפשר לטעות את הצדיק זו אפיקורסות וכבר אמרנו את זה בעבר, נחזור עוד פעם. כתוב בפסוק שמשה רבינו אומר לעם ישראל, הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם, ואסימם בראשיכם. אז מה הוא מבקש? הוא אומר, אתם תביאו אנשים שהם חכמים ונבונים, אבל הוא אומר עוד דבר, וידועים לשבטיכם, שאתם מכירים אותם. פרש רש"י שהם ניכרים לכם, שאם בא לפניי, מעוטף בתליתו, אינו יודע מי הוא ומאיזה שבט הוא, אבל אתם מכירים בו. אל תתפעלו. הוא אומר, משה, אם יבוא אליי אחד מעוטף וזה, ועם כל השטריימל וכל הדברים וזה, אני לא יודע מי זה. מה זה לא יודע? אתה משה רבנו, אתה נביא הנביאים, רבן של כל הנביאים. אז כולם חושבים שאם בן אדם הוא נביא, אז הוא הכל יודע. לא, יש נבואה שחלה עליו, אז הוא יודע מה שאמרו לו בנבואה. אבל זה לא אומר שכל דבר שהוא רואה זה כבר נבואה, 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 כל הזמן נבואה. אז הוא אומר, לא! רש"י מסביר מה זה וידועים לנה? מה זה וידועים משבטיכם? שיהיו ניכרים לכם שאתם מכירים אותם, שאם בא לפניי, מאותה בטלית, אני לא יודע מי הוא, מאיזה שבט הוא, אבל אתם מכירים בו. הנה מזה יש להוכיח גודל צדקת הצדיקים. אפילו כשיש איזו מחלוקת בין איזה צדיקים ושומעים מהם שאחד אומר על חברו דיבורים נגדו, ידוע שזה מחמת בעלי לשון, אשר היצר הרע רוצה להפריע צדיקים ותלמידיהם מעסק מצוותם ותורתם. על כן הוא מאמין, הולכי רכיל בשקרים שונים וקלי הדעת אומרים, כיוון שהרבי הוא בעל רוח הקודש, איך אפשר להטע ומזה באים חלילה לפקור באמיתיות צדקת הצדיקים הקדושים האמיתיים, כמו שהיה בש"ס ובבחירות. ובאמת מי שאומר קושי, אי אפשר לטעות את הצדיק, זו אפיקורסות. כיוון שמצינו שאפילו משה רבנו, עליו השלום, אדון הנביאים, אמר, וידועים לשבטיכם, שאם בא לפני מעוטה בטלית, אינו יודע אם הוא, מי הוא, ומה הוא, ואם הוא הגון. אלא על כורחך, שאם בא איש צבוע לפני הצדיק ורוצה להטעותו שהוא איש כשר, אפשר שהצדיק אינו יודע פנימיותו, כמו שאמר משה רבנו עליו השלום וכולי, כמו מחמוד, שמרגע שיצאו נגדו, אז הוא הולך כבר לרב קנייבסקי כל פעם עם עוף מוזר כמוהו, ורוצה להכשיר עופות בלי נוצות, ומצטלם העיקר ומשלם כסף, ושיפרסמו אותו בעיתון כאילו הוא נמצא אצל הרב קנייבסקי, ואחר כך מביא לו איזה אתרוג כאילו וכל מיני תמונות אחת אחרי השנייה, וזה להראות במסווה שכאילו הוא כשר. אבל זה לא יעזור, העובדות מדברות בעד עצמן. גם אם אתה תצטנף בגלימה כמו של הרשל"צ, זה לא יעזור לך שום דבר. רואים, מקיים שולחן ערוך, לא, מה מעשיך וכולי, זה מספיק, זה הכל. לא צריך יותר מפעם אחת, מספיק. אבל אתם יודעים בדור הזה משתמשים באותות ומופתים, היום כל אחד חולם חלומות, כן? יש אחד חלם שבעשירי בטבת יהיה בלאגן, יש ילד בן 15 שאמר שצהל יתפרק לחלוטין ויושמד תוך 48 שעות, יושב לידו בן אדם ולא אומר לו, תגיד מה אתה מדבר שטויות? וכולם נותנים לו אסמכתה, אפילו אדמו"ר מעלמין, כתב ספר שלא יידחמו נידח והוא אומר שמה שהוא מצדד בילד זה בגלל שהוא לא ידע שאני יצאתי נגד. אבל גם אני, הוא שמע ממישהו מבאי בית המדרש, הוא שמע מבאי בית המדרש שלי, שאומר שאני אמרתי מה חידש הילד כל מה שאמרתי 38 שנה אז הוא אמר. חלקית זה נכון, אבל אמרתי שהוא אמר גם חצי דברים שהם שטויות, שהם שקר, שבזוהר כתוב הפוך, ואמרתי שהוא משקר. אז זה לא, זה שציינתי שגם אם הוא אמר חלק מהדברים שהם ידועים וכתובים ובשביל זה לא צריך אותו כי יש את התורה וזה בושה להאמין לילד ולא להאמין לתורה ולהתפעל כאילו יואו, מה? אז ככה? מה, אבל הייתה תורה ודיברה, אז מה? אז הוא אומר, זה כאילו ראיה קצת שעדיין זה אמת ודבר שני, הוא אומר דבר מטמיע הוא אומר שיש אחד, דוקטור הלמר שהוא מומחה בשפת הגוף והוא אומר שזה שקר. הוא אומר, למה אני צריך להאמין לו? הרי ברור שהוא אוכל נבלות וטרפות. ואם הוא אוכל נבלות וטרפות, למה שאני אאמין לו? לפי זה, כבוד האדמו"ר, הילד גם אוכל נבלות וטרפות, וגם זה שיושב לידו אוכל נבלות וטרפות. וגם אלה, ערן וכל החבר'ה, אוכלים נבלות וטרפות. אז למה אתה מאמין להם? ודבר שני, אני לא מבין. מה הטענה עליו? אז אם אדם הולך לרופא שיניים ואומר לו שצריך לעקור לו את השם, צריך להאמין לו? הרי או הוא אוכל נבלות וטרפות, מה פתאום שיאמין לו? ואם הוא הולך לנגר, והנגר אומר לו שצריך לעשות ככה וככה ואי אפשר ככה, אז הוא אומר, רגע, מה אתה אוכל? אז למה שאני אאמין לך? ואם שוטר יעצור אותך ויגיד לך שאתה עברת על החוק, מה אתה אוכל? נבלות רפות, מה פתאום? אני לא עברתי באדום, עברתי באירוק, מה פתאום שאני אאמין לך? לא הבנתי, מי אוכל נבלות טרפות אז הוא לא יכול להיות מומחה בשום דבר? הרי זו המומחיות שלו. זו המומחיות שלו. אז למי כן תאמין? נהג, אוטובוס, שהוא אוכל נבלות טרפות, מותר לנסוע איתו? למה אתה מאמין שהוא יגיע לכתובת שאתה חושב? אולי הוא לא יגיע. זה טענה. כבוד האדמו"ר, בשביל להצדיק את הרשע, את השקרן, את הרמאי, מביאים ראיות. הרי זה בלוף מעיקרו. ובמקום לשאול מישהו מבאי ביתו או בית מדרשו אפשר לברר את הדברים עם מי שנמצא לידו או לראות את הדברים שאני מקליט ושומעים ברור מה אני אומר למה לתלות במישהו מבאי מדרשו אבל מה לעשות הטעות מצויה כשמתחברים לרשעים נופלים איתם וזה גם כן, עם רצון טוב כמובן, כמה שאפשר להרבות תורה וכולי. אז גם מתחברים לעמרם, מחברים לילד, מחברים לזה, זה רק מקטין כבוד האדמו"ר, להתרחק מהשקר והדומה לו, ואפילו אם יש רק ספק לא להתדבק לשם. אז אין לבנות, אומר הרמב״ם, שום יסוד על אותות ומופתים אלא באדם המוחזק בקדושה ובפרישות. הנה אנחנו רואים בדברי הרמב״ם, זיכרונו לברכה, בכמה מקומות שהם מתיירא, מאלה שסומכים על המופתים, בטרח לבאר את ההלכות יסודי התורה, פרק ז"ן. לא כל העושה אות או מופת מאמינים לו שהוא נביא, שאפשר שיעשה אות ומופת ואינו נביא. וזה האות יש לו דברים בגו אלא באדם שהיינו יודעים בו מתחילתו שהוא ראוי לנבואה בחוכמתו ובמעשיו ושנתעלה בהן על כל בני גילו והיה מהלך בדרכי הנבואה בקדושתה ובפרישותה מעמידים אותו על חזקתו אז אם מדברים בנבואה או באותות ומופתים צריך אחד שהוא אדם שיודעים שמתחילתו ראוי לנבואה ולחוכמה ומעשה ומתעלה מעל כל בני גילו מהלך בדרכי הנבואה בקדושה וברשות אז מעמידים אותו על חזקתו אבל אם יבוא אחד עושה אותות ומופתים לא מאמינים שהוא לא נב.. לא, לא מאמינים אפילו שיבוא עוד והמופת לא מאמינים לו היום בכלל יש חולמי חלומות, זה לא יאומן כי יסופר בלי בושה ממש. בלי בושה ממש. הרב עמר אמר שבא אליו הבן איש חי בחלום. הבן איש חי בא אליו בחלום. הבן איש חי. אמר לו שילך להודיע לרב עובדיה יוסף, זכר צדיק ברכה, שאם ייבחר הבן שלו יצחק יוסף, אז הוא ימות. והוא רצה להיכנס כל פעם ולא נתנו לו, לכן כשנבחר יצחק יוסף אז הוא מת. זה החלום שהוא חלם, למען ידעו כל העולם מה היה פה. שמעתם חלום? חלום בלהות. נו, כולם חולמים. זה החולם שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו כל רגע, והוא חולם שהשם נגלה אליו. ורן בן עזרא עין בן עין, רש"י ממש בא מעולם האמת להודיע לא כמה רעש זה עושה הספר שלו בשמיים, באמת זה עושה רעש כי כבר נמאס לשמוע את הנושא הזה וכן העריך עוד בפרק ח' הרמב״ם שם שכל מיני מופתים אינם דברים ברורים להאמין בהם שגם במשה רבנו עליו השלום לא בשביל המופתים האמינו בו. וכל האותות שעשה משה במדבר, לפי הצורך עשם, לא להביא ראייה על הנבואה. אבל האמונה במשה רבנו עליו השלום היה בשביל שבעינינו ראינו במעמד הנבחר, כמו שנאמר, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן, בעבור ישמע העם מדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. למה אנחנו מאמינים במשה רבנו על השלום? כי במעמד הנבחר, במעמד הר סיני, השם אמר לו, אני בא אליך בעב הענן, למה? בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מכלל שקודם דבר זה לא האמינו בו נאמנות, ולא בנאמנות שהיא עומדת לעולם. מעריך בזה שלא להאמין לשום אות או מופת לשנות חס ושלום ממה שמבואר בתורה הקדושה. אז גם אם יבוא בעל האותות והמופתים, והחולם חלומות, והמספר בדיות, והפותח במזלות, כל אלה, וכל המתעסקים בדברים כאלה, כל אלה שפותחים להם קליניקות להוצא את עין הרע ולהסיר כשפים, ולהסיר זה ולעשות כל זה, כל חרית וברית. תמים תהיה עם <תאר> השם אלוקיך, לכל דבר יש את התשובה. לפשפש במעשיו אמרו חכמים, למשמש במעשיו, לחזור בתשומה על העברות, והכל יסולק והכל יחזור לקדמותו. אפילו בעל מופת על ידי מופתים אינו יכול להכריע נגד ההלכה. וזה צריכים להבין כל אלה שהתקרבו ליהדות. אין להאמין בשטויות, רק מה שכתוב בספרים הקדושים שלא נכתבו עכשיו על ידי פנחס ראובן אלא בספרים הקדושים המפורסמים לאן ולאן עכשיו, עוד דבר שצריכים להבין, אנשים שואלים, למה אני יוצא לפעמים על אנשים מסוימים שמנחשבים בעיני הציבור, צדיקים, מגדולי דור, וכל מיני דברים כאלה, שמות משמות שונים ושונים? אז כתוב מפורש, חזה אינן בזה, שאף באדם גדול, אם רק בדבר אחד עושה שלא כתורה, ויש חשש שלא להיגרר אחריו, בזה גדרו גדר חכמים שלא להסכים לדבריו בשום עניין אפילו בשאר עניינים שאינם נוגעים לזה כלל ולא סגי להוא במה שיחלקו עליו בזה שהוא עושה שלא כתורה ותו לא מדי כי אם יסכימו לדבריו אפילו באיזה עניין אחר זה גורם שיגררו אחריו אף במה שעושה שלא כתורה ולא יועיל מה שיחלקו עליו בזה שעושה שלא כדין בלבד. ומכל שכן באותו העניין עצמו שהוא אומר שלא כדין, שהחיוב להכחישו בכל אופן ואופן, אף אם הוא רק פרט אחד מענייני התורה הקדושה. אז כתוב פה יסוד עצום. אם נראה אדם אפילו גדול ביותר שעושה לא כתורה אז כמובן שנחלוק עליו ונוכיח אותו על מה שהוא לא עושה כתורה ואפילו אם זה פרט אחד מענייני התורה הקדושה ולא נגיד מה בסדר אמר אמר מה זה משנה זה זה לא צריך להעמיד את אמת התורה על מקומה זה אחד שתיים אבל גם אם האדם גדול ואם רק בדבר אחד הוא עושה לא כתורה, ויש חשש, אבל יש חשש שלא ייגררו אחריו, אז גדרו גדר לא להסכים לדבריו בשום עניין. כל מה שהוא יגיד לא מסכימים איתו, אפילו בשאר העניינים שלא נוגעים לזה כלל. הבנתם? עכשיו תבינו, כשאני יוצא נגד מישהו, תשמעו למה אני יוצא נגדו. תראו אם זה נגד התורה מה שהוא עושה ואז תבינו למה אני ממשיך ואומר שאין לשמוע אליו. זה היסוד אבל יושבים אברכים בכולל והם יושבים שמה והם אומרים אנחנו סומכים על הוראת חכם חכם אמר מה אתה רוצה יותר מזה אני סומך על החכם אבל מובא בכנסת הגדולה, בחושם נשפט, סימן ל"ד, אמר המאסף: "הדברים ברורים דהיינו דווקא כשזה הסומך על הוראת החכם הוא עם הארץ, וחושב שהחכם הוא רק הדין. זה נקרא שוגג. מי שסמך, עם הארץ שסמך על הוראת חכם, והחכם טעה או אטעה והוא הלך על פי הוראותו, זה נקרא שוגג. אבל אם הוא תלמיד חכם ויודע ספר, אם הוא אברך שלומד בכולן, ויודע שהוראת החכם היא לא כדין, אז ודאי מזיד מקירי ומפסל, והוא פסול. והוצרכתי לכתוב זה מפני שראיתי הרבה בני אדם יודעים את קונם ומתכוונים למרוד בו. וסומכים על הוראת החכם שהורש לא כדין אף על פי שיודעים בבירור שהחכם הורש לא כדין ואיך הם אומרים? מה אכפת לי? החכם אמר מה זה מה אכפת לי? עצם זה שאתה אומר מה אכפת לי אתה אומר שלא מעניין אותך הדין, מעניין אותך התוצאה התוצאה הוא התיר לי לאכול נבלות וטרפות מה אכפת לי? הוא אמר איך יכול לבוא חכם ולהגיד שהכל בסדר וכל ההשגחות בסדר והכל על זה חוסר אחריות משווח? זה ברור שהוא לא יודע, הוא לא יכול להעיד על זה. אז איך הוא אומר? ודאי שההוראה שלו היא לא נכונה, היא מזידה. אז אם אתה תסמוך עליו בזה, ואתה בן אדם עם שכל, כמו שאומרים, כמו שאמרנו, ממילא אתה מזיד ופסול, ולא יעזור לך מה שאתה תגיד שאתה סמכת על החכם. כי זה ברור שהוראתו היא... טעות במקרה הקל ומכיר בבוראו ומורד בו במקרה היותר חמור. אז זה לא יועיל לכל אלה שמסתתרים מאחורי גלימתם של אחרים. אבל יש כאלה גם שאומרים ולא מנמקים. הכל בסדר, הכל השגחות בסדר, הכל בסדר. תנמק למה כל ההשגחות בסדר. תסביר למה בכל מקום אין בעיות של סכינים, אין בעיה של בדיקות, אין בעיה של זה, אין כלום. תסביר למה. הוא לא מסביר. אין זו מידת החכמים להשתרר שלא כדת תורתנו הקדושה ולומר, קבלו דעתי בלא טעם. אין דבר כזה. ומביאים פה דברים להוכיח עד כמה זה וכבוד תורתו רוח כביר אמרי פיו ואין טעם לדבריו מה עלתה ביד הגאון מורנו הרב אביש זיכרונו לחיה העולם הבא אבי דין קדוש פפדם אשר היה כמעט יחיד בדורו בחוכמה ובחסידות בכל גדולי דורו היו כפופים לו בכל זאת ביטלו את דבריו בעניין הגט מקילווה, אחר שלא מצאו טעם בדבריו על פי תורתנו הקדושה ולא נשאו פנים בתורה. מופיע בשאלות ותשובות מהריאז אנזיל סימן קב. זאת אומרת, אם לא מביא טעם לדבריו, אין שומעים לו והוא לא יכול לומר קבלו דעתי. רב שמצווה לעבור על דברי תורה. אסור לשמוע לו. בשאלות ותשובות דברי מלכיאל, חלק ד', סעיף פ"ה, כתב: "ואף אם היו שני עדים מעידים שהרב, זיכרונו לברכה, כן, בכל זאת אין מחויבים הציבור לשמוע בקולו בדבר כזה, דאף אב שמצווה לעבור על דברי תורה מפורש, אסור לשמוע בקולו. מכל שכן רב, שציווה לעבור על דבר תורה, ואפילו אם ישני העדים שהוא אמר ככה, אסור לשמוע בקולו. ועד קיימא לן מצווה לשמוע על דברי החכמים, זה רק שמצווה לעשות גדר וסייג למצווה. אם בא חכם ורוצה גדר, לעשות סייגים, צריך לשמוע בכל דברי החכמים. אבל לא לדבר עבירה חס ושלום. אם בא מישהו לפרוץ גדר של חכמים, או להקל בגדר של חכמים, כל שכן לעבור על דבר אחד מן השולחן ערוך, לזה אפילו אם כנים הדברים, אסור לשמוע לדבריו. נו, דברים ברורים כאלה, יותר מזה, מה עוד צריך? תסתכלו סביבכם ותכירו את מי שעומד לידכם. שאלו פעם את האדמו"ר מסאטמר, זכר צדיק לברכה, רבנו יואל, מה יסוד החסידות? אז הוא אמר יסוד החסידות הוא שיהיה לו לאדם מסירות נפש על כל סימן קטן וסעיף קטן מארבעת חלקי השולחן ערוך זה חסידות ושיהיה לעשות טובה ליהודי ברוחניות וגשמיות וזה היסוד הגדול יהדות וחסידות שמעתם מה זה חסידות? זה החסידות א' ב' זה השולחן ערוך על כל חלקיו וסעיפיו, ודבר שני, להיטיב ליהודים ברוחניות ובגשמיות. אבל מה לעשות שבדור הזה יש הרבה רמאים ונוכלים. ישנם כת שקרנים שמראים עצמם כצדיקים לעשות להם שם, וגורמים מחלוקת ושנאת חינם, ולבסוף לא יהיה להם קיום והם קלים מאליהם. וגם אין אחד יודע מה שהשני מדבר. זה כמו דור הפלגה. מהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, יש לומר בזה על דרך הלצה. וגם כל העניין מקודם, ויהי בנוסעם מקדם, וימצאו בקעה, ואמרו נשרפה על שרפה, ונעשה לנו שם. אז התורה מרמזת כאן על כת שקרנים, שהם מתדמים לשלומי אמוני ישראל. ולבסוף אין להם קיום והם קלים מעליהם כי שקרה לא קאה, שקר לא עומד. וזה מרומז בפסוק. בתחילה כתוב: "היה כל הארץ שפה אחת, היו דבוקים בשכינה, גימטרי השפה ודברים אחדים. היינו מחמת שהיו דבוקים בשם, היה ביניהם אחדות גדול, ולא היו מדברים אחת בפה ואחת בלב, רק הפה והלב היה אחד. אבל, והיה בנוסעם מקדם, שהם נסעו מקדמונו של עולם, כמאמר חכמים שמצאו בקעה היינו שטעו ונפלו בבור עמוק וחשוך ועוד להם שמראים עצמם כצדיקים שאמרו נלבנה לבנים נלבש בגדי לבן ונהיה דומים לצדיקים הטהורים ונשרפה לשרפה <קובע> <קובע> להכות כף אל כף בהתלהבות והכל הוא כדי לעשות לנו שם ונבנה לנו עיר ונכבוש עיירות תחת ידם בסופם שתהיה הלבנה לאבן, בגדי הלבנים שהיו לובשים יהיה לאבן נגף ולמכשול בחומר ראשי תיבות, חכם מופלא ורב רבנן, חומר חכם מופלא ורב רבנן שהיו מחזיקים ומראים בעצמו שהיה לחומר נהיה לחמר, כפשוטו לטבוע ולפול בתוכו ואז ויפץ השם אותם משם, כי שם בלל את שפתם. היינו בעוונות הרבים, נתעורר על ידם קטטה ומריבה ושנאת חינם, ונבלל שפתם שאין אחד יודע מה שהשני מדבר. כל זה רמוז בפסוק הזה. זה אומר דגל מחנה אפרים בפרשת נועם. עוד הוא אומר בפרשת וישלח. עשו הרשע, מהערב רב, מתעטף בבגדי לבנים ויושב בין הצדיקים. וזה קשה מכולן וגורם אריכות הגלות. אמר יעקב אבינו עליו שלום, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. יש לומר על דרך דהיתא במדרש, לעתיד התעטף עשיו בציצית ויישב בין הצדיקים. והקדוש ברוך הוא מושכו משם וזורק אותו ישר לגנו. אתם שומעים? הקדוש ברוך הוא עושה מחול הצדיקים. ופתאום בא זעם ציצית, מתכסה, נכנס, אתה מבין? חסיד גדול, ורוצה לשבת ביניהם. והקדוש ברוך הוא לוקח אותו, מוציאו, מושכו וזרקו. יש לומר שזה מצוי גם כן בעולם הזה, בעוונות הרבים, שנתרבה שקר בעולם, וכל אחד רוצה לעלות במעלות שלומי אמוני ישראל, והוא מסתכל איך כולם עושים. אה, ah, זה לובש לבן, זה לובש בגדי לבנים בשבת, והם לובשים גם טלית במנחה. בערב שבת, או אני אהיה כמוהו, יאללה, מתחיל להתעטף והכל. זה כמו אירוע בטמבלוויזיה, אחד שהוא עם בגדי לבן וכובע לבן, ובא אליו איזה כתב תחקירן, ושואל אותו, תגיד לי, אתה מקובל? הוא אומר, לו תראה, אני אגיד לך את האמת, יום אחד אני קמתי והרגשתי שיש לי כוחות, ולבשתי בגדי לבן, ואני רק נותן ברכות. הוא אומר לו, אתה לוקח כסף? הוא אומר, לא, לא, אני שם קופה, מי שרוצה נותן זה. ומה אתה עושה? הוא אומר, אני מברך אותם. ברך אותם, שם שתי ידיים על הר אז הוא אומר לו, תגיד לו, אתה מכיר את הרמב״ם? בטח, זהו, השכן שלי פה בשכונה, לא מזמן, הוא עבר דירה וזה, ופה ושם. תגיד, אתה מכיר את רש"י? הוא אומר, כן, הוא היה זה, הוא לא ידע לכתוב טוב, הוא לא היה טוב זה. אתה מכיר את המהר"ל מפראג? הוא אומר, לא, לא, לא מכיר אותו, זה אני לא מכיר אותו. עם הארץ בור, לא יודע אפילו מי זה אברהם, יצחק שרה, יעקב, לא יודע שום דבר. מקובל עם מגדל לבן, רק כולם מגדל עושים קופות, למה לא? גם הוא יעשה קופות. ככה עושים כל הכנופיות האלה שאני מדבר עליהן, עושים קופות על הציבור, זה הכל, זה כל הסיפור. רואים אחד מדבר, כן, מה אני הייתי עושה? עושה, כן, הרצאות, מדפיס את הדיסקים, מחלק לאנשים, מזכה אותם, חוזרים בתשובה. מה עשה פנחס ראובי? נעתיק. גם כן, החליט שהוא גם כן, מנדאו אמר, הוא תנועת התשובה העולמית. אני רק בארץ, הוא תשובה עולמית. וככה הוא התחיל להפיץ דיסקים וספרים, ועשה כסף, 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 וזה הכל. ובמה, וחוג'ר, וזה גם כן, בגדי לבן, והכל, והכל בסדר. וזה שקשה מכולן, שזה גורם אריכות הגלות, הם נקראים ערב רב, שהם מעורבים בישראל וקשה לפרידן. כמשל החיטה, המוץ והתבן, שבו, שאינו דבוק כל כך לחיטה, זה מתפזר בקהל, אבל הפסולת שבחיטה מתדבק בחיטה וקשה להפרידם. על זה אמר יעקב, אצילני נא מיד אחי, זה שהוא מעורב ומדובק בו, אחי, מה נעשה? זה אחי, דבוק בו. איך היום כולם אומרים אחי, אחי, אחי? מדובק בו מיד עשיו, אף על פי כן שהוא אחי, הוא עשיו. אז צריכים לדעת שבין כל האחי, אחי, אחי, אחי. זה עשה. עכשיו תפילה לסיום, איך להכיר את ההבדל בין צדיק לרמאי. אז דגל מחנה אפרים בליקוטים מביא כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. יש לומר שמרמז על אותם האנשים שמתדמין במעשיהם לצדיקים וליבם לא נכון עמם. אתם רואים שהם פותחים את הפה, ישר יוצא להם קללות, ויוצא להם זה, ושתמו אותי, ושאני אדאג שאת אותי, ווואי, איזה דברים השם רע. וליבם לא נכון עמם, והם שם אומרים, כי תעביר ממשלת. מה זה כי תעביר ממשלת? ממשלת לשון משל ודמיון. ממשלת זה המשל והדמיון של זדון. היינו אדם בליעל, זה מצד הסטרא אחרא אלה. שעל זה אנחנו מתפללים, שלא יהיה דומה הזדון לטוב, אלא שיהיה הבדל בין האור והחושך. וידעו ויבינו זאת כל יושבי תבל. יהי רצון שיהיה כך במהרה בימינו אמן. אז זה מה שכתוב פה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אלה שממשילים את עצמם לצדיקים האמיתיים, אבל הם אנשי זדון. אותם צריך להעביר מן העולם. והם פחות יבלבלו את העם, ויוכלו העם לחזור בתשובה, ותבוא הגאולה במהרה, אמן. רבי חנן יאמר רגשוי, אומר, עושה הקדוש ברוך הוא עושה הקדוש הראשון לפיקו, רבי חנן יגדיל יאדיר.